וואו, ערב טוב, איזו זכות גדולה להיות פה באמת בתוך תקופה שהיא כל כך מציפה, להתרכז פה חבורה של אנשים. אנחנו באנו מהצפון, שלושתנו אגב, עוד מעט תכירו גם את עימד המדהים. להתרכז פה סביב תרבות, סביב אושייה, סביב דמות שחלק מהקסם שלה זה שמצד אחד היא כל כך זיקוקי דינור בתקופתה, התפוצצה לכל עבר בתקופת זמן כל כך קצרה, חיים כל כך קצרים, סוף טרגי, ולאחר הסוף סוג של הכחדה, זאת אומרת, אנחנו כמובן גם נשתף אתכם בתהליך לאט לאט במהלך המופע. היה כל כך קשה לגרד קליפות ולמצוא חומרים של חביבה. כן, אנחנו כמובן נדבר על זה. אנחנו התחלנו עם קומפוזיציה אינסטרומנטלית, שירה ללא מילים שקוראים לה קרבה. ככה חשבנו שזה מתאים, ואנחנו נמשיך לשיר ערש טוניסאי שנקרא נינו. נינו, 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 נשתי יא בנתי יא מג'מו.
האם שמתם לב למיזוג המזרח-מערב שעשינו פה? זה קהל אינטליגנטי. טוב, אז עכשיו אנחנו נלך יותר למקום של המזרח. אני רוצה להזמין לבמה... לא, נכון, יש קטע קריאה, סליחה. אנחנו עדיין בהתלבטות, אבל זה בסדר. מופע בכורה, זה קסם מלא בטעויות. את שנולדת בתחילת המאה הקודמת, עוד לפני שנולדו הוריי, במרכז החופים הצפוניים של אפריקה, היכן שגם משפחתי התקיימה במשך דורות. אבל בניגוד אליהם, את חיית ממש, על אף כל מה שידוע על הזמנים והמרחב. את שלא נדרשת לפטרונים, לבעלים, לילדים שיאשרו את קיומך ברבים, כי את השארת את עצמך מראש. את שהעזת לפרוץ חומות, שאפילו אני, הצאצאית שמשכה אחרי המבטים מודאגים ונענועי ראש נבוכים, לא העזתי לפרוץ. ולא רק בעניינים שבינו לבינה, או איך שלא קראו לזה לפני 100 שנה, אלא בכל דבר אחר שבחרת לעשות ועשית. מי חי כמוך? את יכולה לתת לי דוגמאות? גם לא אחרי שהתקדמנו, לאן? ביטלנו את מרבית האיסורים והמגבלות, כמה מהם השאירו בנו עקבות. השתחררנו מסוגרי הדתות, השבטים והמשפחות, ומה עם כלובי החרדות שבאו במקום? וברוך השם, הכל אפשרי, ובאמת הוא קל והוטב לנו מאוד. כן, כן. אני רוצה לנסות להבין אותך, חביבה, אפילו שהניסיון הזה נידון מראש לכישלון. תגידי, מכל האנשים שבעולם, דווקא את רוצה לכתוב אותי? אפשר לכתוב מים ורוח מלהיטה שצולפת בפנים ובאוזניים וחול? אפשר לכתוב את תנועת החול המחלחל וחומק מבין אצבעות הידיים, והאש עליה אשתוק. מי שלא יודע, חביבה נרצחה בשנתה בידי מאהב ששרף אותה למוות. לאורך כל הסיפור שלה יש לה דיאלוג עם האש. האש שבתוכה והאש שמחלה אותה. מקסים. אם מישהי יכולה לכתוב את תנועת החול, זאת נטלי מסיקה. ספר מדהים. אני רוצה להזמין לבמה את האורח שלנו לערב, הגיע מהצפון הרחוק, נגן עוד עולמי, פיינשמייקר מטורף, מוזיקאי ענק, מרצה בכיר במכללת צפת למוזיקה, מורה, מנצח על התזמורת האנדלוסית מעלות תרשיחא. אני רוצה להזמין לבמה את עימאד דלאל. מניירות של תזמורת. בזמן שעימאד מתארגן, אני אספר שעימאד במהלך כל הפרויקט המשותף עם נטלי בנושא של חביבה, הוא מאוד סייע ועזר לי, והיה שער משמעותי ודומיננטי בכלל במציאה של השירים שלה, כי באמת הכל הוכחד, מכיוון שחביבה הייתה יהודייה, הנאצים באיזשהו שלב הכחידו את כל את כל ההקלטות שלה, ואני לא מבינה ויודעת לכתוב ערבית, ולכן פניתי לעימאד, שככה לאט גירדנו דרך קאברים בתוך העולם הערבי המודרני, קאברים של חביבה. אנחנו נפתח את המופע המשותף בשיר שנקרא שיר המספרה, והוא מדבר בעיקר על, תתקן אותי, יא מנשוף, חגת תגנן. שזה בתרגום? כמה שנראה הדברים שמשגעים אותנו, שבחורות נאלצות לקצוץ את שערותיהן. כן, ההשפעה הצרפתית בתוך התקופה הזאת על טוניסיה, כשנשים כבר פחות הלכו עם שיער מחלפות וקיצצו את השיער קצר, אחת השורות שמדברת שם היא, מי שאמר לך לקצוץ את השיער, אלוהים יגזור לו את הידיים. אז יא מנשוף חגת תגנן.
טוניס הייתה טובה אליי. סביב שולחנות בתי הקפה הומים פגשתי שחקניות ושחקנים. פטפטנו שייקספיר ואדמונד רוסטן, החלפנו טענות על קמצנותם ועל טעמם המיושן של בעלי התיאטראות, וזקן גרום כענף מיובש הבטיח שיכתוב לכבודי מחזה חדש, כזה שיפיל לכולם את הלסתות. אין צורך, אני עושה את זה כבר עכשיו, אמרתי. וג'ורג' השתקן בעט בי מתחת לשולחן, ועיניו אמרו, תתנהגי ביתר כבוד, יא חביבה, במיוחד כלפי אנשים שאת לא מכירה. כמה טרחני הוא יכול להיות? מזג האוויר עלם את הנשים האלגנטיות, במעליהם הארוכים עם צברוני הפרוות, השועל וצעיפי הקשמיר. רציתי להיות כמותן, לשבת כמותן, לצחוק כמותן, לשתות תה וקפה ושמפניה עם אצבע קטנה מורמת, לעשן סיגרטה מפומית שנהב ארוכה, ולשחרר ענף עשן בפרצופיהם החמדניים של הגברים הנאים, אט אט, מבלי למצמץ ומבלי להסיט מבט. זה היה קל. אני חקיינית טובה ומצטיינת בדרמות, ומילדות קוראים לי שרה ברנרד. תעדי לי בבקשה. תפעילי. מה שאנחנו נראה עכשיו, אני לא יודעת אם אתם מצליחים לשמוע, זה שיר שחביבה כתבה, שהוא לכבוד כל המאהבים שהיו לה. הנה, אני לא יודעת אם אתם שומעים, תכף תשמעו. זה 3 נשים. מה שהן אומרות בעצם, זה שיר שחביבה שרה למאהבים שלה, וזה מתחיל ככה, אהובי הראשון, אהבתו בליבי, לא אשכח אותו, אהובי השני, לא אשכח אותו, יש כאן את פרופסור יובל טובי וציביה טובי, ששניהם מומחים ליהדות טוניסיה, שעזרו מאוד בתרגום של השירים האלה מערבית יהודית לעברית, ומה שמעניין בשיר הזה, שתדמיינו אישה עומדת על במה, ושרה שירי אהבה לכל המאהבים שהיו לה בחיים, ממש לפי סדר, ובכל אחד מהם היא לא תשכח אותו, והוא בליבה לנצח. ושלוש המנקות האלה בתיאטרון המוניציפלי של טוניס, שרות את השיר, ואני לא יודעת אם שמתי לב, אחת מהם אומרת, תגידי, כמה כבר יכול להיות? למה זה 20? אז היא אומרת לה, לא, 8. אז היא אומרת לה, וואלה, אני עם 1 לא מצליחה להסתדר. מה 8? איך היא יכולה? אבל אני חושבת שיותר מכל מה שיש כאן זה להביא את עצמה בשיא הנשיות והביטחון שלה, וכן להגיד, בסופו של דבר הגברים באים והולכים, אבל מי שחשוב באמת זוהי. אנחנו נשמע עכשיו ביצוע של הילד ועימד על השיר המאהבים של חביבה מסיקה.
כן, מספר המאהבים של חביבה באמת היה מאוד מרשים. האגדה מספרת שהיו לה גם מאהבות, נכון? היא באמת חיה ללא חוקים, ללא מגדר, ללא חינוך. וכולנו מקנות בה על זה. אני חושבת שחלק מהעניין זה שההורים שלה נפטרו כשהייתה ילדה, ומי שגידל אותה בעצם הייתה דודה שלה, לילה ספקס, שהייתה זמרת בעצמה, ואפילו החזיקה בית קפה בתוניס, ליד החומה. אז תחשבו, שתי נשים ככה מגדלות אחת את השנייה, רחוק מהמעגל הפטריארכלי, השבטי, המשפחתי, ובעצם עושות מה שבא להם פחות או יותר. נכון, אבל חביבה היא לא הייתה רק מיניות, פיתוי ושירי פופ וחפלה. היו לה עוד צדדים, כל הצדדים חיו אצלה בשלום, זה לצד זה. באיזשהו שלב אשר מזרחי זה השם החם בסצנה שמייסדת את הפיוט היהודי נוסח ירושלים. הוא ברח, הוא נולד בישראל, ברח בגלל שרצו לגייס אותו לצבא הטורקי, והוא כיהודי אדוק לא יכול להיות חייל בצבא זר, חוץ מבצבא לא הייתה מדינת ישראל, כן? זה קרה לפני 100 שנה, אבל זה לא התאים לו מכל מיני סיבות, לא יודעת, אידיאולוגיות או כל מיני, והוא ברח לטוניסיה, ובטוניסיה לילה ספז גייסה אותו, והוא לימד את חביבה. וכשאנחנו התחלנו את הפרויקט הזה ביחד, נטלי ואני, אז נטלי אמרה לי, את יודעת, אשר מזרחי לימד את חביבה, ואמרתי, what? הלכתי לדודה הטוניסאית שלי, ציפורה, יש לי הרבה דודות, אבל היא ככה ידועה יש לי הרבה דודות טוניסאיות, אבל היא ידועה בקידוד הידע שלה במוח, סריקת כל הספרים שקשורים ליהדות טוניסיה וקטלוגם על פי ספריות בתוך המוח, ואמרתי לה, תגידי, דודה ציפי, את מכירה את חביבה מסיקה? היא אמרה לי, בטח. אנחנו לא שמענו אותה בבית כמובן, היא הייתה, איך נגיד את זה היום, היא הייתה ליברלית. והמשפחה שלי מסורתית מאוד, אנחנו באנו מג'רבה, היא פרצה חביבה בתוניסיה, בתוניס, כן, בעיר. ואמרתי, שאלתי אותה, תגידי, דודה ציפי, יש מצב שאשר מזרחי כמובן, כל המשפחה שלי מכירה. יש מצב שאשר מזרחי לימד את חביבה מסיקה? עשתה לי ככה. אתם רואים ככה? לא נראה לי. ואני אמרתי לה, תבדקי, כי אני עכשיו בקשר עם הסופרת נטלי מסיקה, והיא כתבה ספר על חביבה, והיא אומרת שכן, והיא כתבה היא בדקה בספרים של אשר מזרחי, וראתה שאכן כן, ובאמת לא רק שאשר מזרחי לימד את חביבה את הפיוט היהודי, הוא גם כתב לה קינה מאוד מיוחדת כשהיא נרצחה ונפטרה. אז כנראה שהיה שם קשר קרוב ומאוד מאוד מיוחד. אז אנחנו נשיר את השיר האחרון לשיתוף פעולה, שנקרא אופרטה, והוא שיר שאשר מזרחי כתב והלחין. ומיד תבינו, בזמן שנשיר את השיר, שזה משהו אחר טיפה, מימן שוף חגת דגנן, אנרגיה אחרת. והשיר מדבר על אישה שקמה כל בוקר אל הטבע הירוק והרענן, מריחה את ריח הפרחים, והולכת לצוד אייל. ואם הוא לא יהיה עקשן, היא תביא אותו מכה ראשונה. מה שתראו ברקע זה סרט מ-1924, שרואים בה את איידי תמזלי שיקלי, שהייתה חברה של חביבה, היא אפילו, חביבה הופיעה בחתונה שלה, וזה ממש סרט שצולם בבית של הביי, ותסתכלו איך נראו האנשים לפני 100 שנה בתוניסיה.
סיפור אהבה של אישה שמתאהבת במורה, והאבא שלה בעצם רוצה לחתן אותה עם מישהו, עם הבן של הגביר, ויש שם צנות, אבל בקיצור, חזרו אחורה בזמן עם המוזיקה והתמונות.
רבה, רבה, כן. זה באמת, זה כיף גדול, באמת. אני רוצה שוב לשתף אתכם בעד כמה מרגש זה בשבילי הערב הזה, ואני בטוחה שגם בשביל נטלי. זה וואחד שורש הדבר הזה, והשיתוף פעולה הזה שקם ככה בנס גלוי, out of the blue, איזה כיף. אנחנו לא סיימנו, אני רוצה קודם כל להודות מקרב ליבי האוהב לעימד דלל. תודה רבה. גם אני מודה לך. ואנחנו... אשר מזרחי, צריך להגיד כמה מילים לכבודו. לא, עשינו כבר את שמסל שמוסי. לא עשינו את שמסל שמוסי? לא. אוי ואבוי. עשינו. נעשה אותו עוד פעם. כן, אבל לא עכשיו. בהדרן. הילד דיברה קצת על אשר מזרחי. אתם יודעים שקראו לו אשריקו. אז בספר אני מתארת סצנה קצרה של חביבה מתארת את העבודה עם המאסטר. תמיד האישה מול המורה, כן, הגדול, המאיים. מסיר מזרחי שכונה אשריקו, פייטן יהודי לבוש לבן עם עיניים רכות כחמאה וכל ענוג מדבש, עשה על כולנו רושם מיוחד. מוסלמים ויהודים נהגו בו בכבוד רב, משום שהגיע אלינו מעיר הקודש ירושלים, המקום הקרוב ביותר לאלוהים. הוא היה אדם סובלני מאוד, עם אוזן קפדנית. פעם בשבוע היה מתייצב בסלון שלנו, נוכחותו הדקה מאירה את החדר כמו פנס רחוב בליל חורף, כדי לבדוק את התקדמותי בעיניים עצומות ובאצבעות מרחפות באוויר, עד שתפס את כל מה שהיה צריך לתפוס בשביל לפסוק. את מתקדמת יפה, יא חביבה, אבל אני רוצה שתחבקי קצת יותר טוב את המילים למנגינה ואת המנגינה למילים, עד שיהיו צמודים. אשריקו דיבר בצרפתית, מתובלת באותה שפת סיביר, מהלכת הקסם של דודתי, שזה היה מין ערבוב של עברית, ספניולית, איטלקית, כמו תווי הנגינה שלימד אותי. פיוטים רחוקים שעוררו געגועים למקומות שלא זכרתי שהכרתי, מסמטת ילדותי העלובה, עד דחוסה בריחות תבוסתם של האנשים, חסרי שם ופנים במותם, כמו בחייהם הקצרים. הגענו לסוף העצוב של חביבה. איש בשם אליהו מימוני פרץ לביתה ב-27 בפברואר 1930 בשעת בוקר מוקדמת. מספרים שהיה להם רומן בין השאר עם עוד גברים אחרים, שהיא עמדה להינשא לבחור צרפתי. יכול להיות שהוא הגיע ערב קודם והחביא מתחת למיטה שלה סיר עם שמן, ככה מספרים שאולי הוא שיחד את העוזרת בית שלה בצמיד זהב כדי שיוכל להיכנס בלי לשאול שאלות, ובעצם מה שקורה זה שהוא שופך עליה את השמן, מבעיר אותה, שופך קצת על עצמו. אתם מכירים את הגברים האלה שרוצחים ומתאבדים, אבל הם לא מתאבדים ממש טוב, אז לקח לו עוד קצת זמן. היא הובהלה אל בית החולים של תוניס, לקח יום ועוד יום עד שהיא נפטרה. בינתיים מחוץ לבית החולים התאספו
מאות ואחר כך אלפי אנשים, המוסלמים שהיו באמצע צום הרמדאן, הפסיקו את הצום, התקרבו, כמו היהודים, כמו הצרפתים, התפללו, בכו, קראו קריאות וקיוו שהדיבה שלהם תצליח לצאת מזה, אבל ברפואה של אז זה לא היה ממש אפשרי. היא נפטרה, ואז יצא מסע הלוויה מטורף. הצרפתים שהיו השליטים הקולוניאליסטים הסתכלו על כל הדבר הזה ממש מבורתים, הם חשבו שהולך להיות פה איזו הפיכה משטרית, אבל זה היה חביבה, פשוט כל מי שהיה בתוניס הגיע לשם, והם פשוט הובילו אותה במרכבה עד לבית העלמין של בורג'יל, שם פינו לה חלקת קבר, שמי שמגיע לשם זה לא דומה לשום קבר אחר, זה משהו מטורף. אני אקריא קטע אחד אחרון מתוך מבטו של אותו רוצח, שזה היה מאוד קשה, אבל אני חושבת שגם את המבט הזה צריך לפעמים להיכנס אליו ולנסות לתת מילים. נשימתו כבדה, מיוזעת, שורקנית מעט. אולי הוא עייף, אולי הוא שיכור, אולי הוא חד וצלול כפי שלא היה מימיו, מכוח קנאתו המורעבת. זיכרונות עבר מתוקים עוזרים לו למצוא את דרכו אלייך באפלולית המוגפת. הוא קופא בפתח דלת הטורקיז של חדרך. ליבו עולם, מאיים להתפרץ מחולצתו המוכתמת, הפרומה ברישול מעל מכנסיו הכמותים שלא הוחלפו מאז ההופעה האחרונה. למה השפלת אותו? למה הודעת במופגן שאין לך שום עניין? שהוא הכל מת ביניכם. חיוכים קטנים שמחים לעידו תחת שפמי הגברים בקהל. ככה לעשות אחרי כל מה שעשה למענך? זונה, זה מה שאת. הוא מתקרב, מתנדנד, מתבונן, שב וסוקר מקרוב ואת קווי גופך עשר, המוכר, פנייך השלבות מופנות אל החלון, מניפה שחורה של זנב ציפור האש על הקר הלבן. כמה את יפה, יא רב. הוא קורע ברך, אולי מוחה דמעה, אולי נותן לדמעותיו לנטוף על זיפי אומללותו המיוסרת העתיקה, שראשיתה באבי כל הרוצחים הקנאים שסומנו בעוד קין. שנואים, מורחקים, ולעד לא ימצאו להם לא בית ולא מחילה. אולי הוא מתפלל לאלוהיו, אולי הוא נזכר בפיוט מהסידור של יום הכיפורים, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו, מי במים ומי באש. אולי הוא מתחנן אלייך בפעם האחרונה ובתו הנצחית, או לבורא העולם שיצר אותך, יצור ענוג ויפה כל כך, שתגאלו אותו סוף סוף מייסוריו.
לשמור את הכרמים ואת גני לא נתתי, לא שיר השירים, כמובן. احكي معي وأنا بفهمك. احكي معي وأنا فهمتك. תדברי איתי, אני מבינה. תדברי איתי, אני מבינה אותך. שתי גדות לנהר של הגן הלאומי נערה, ממזרח ירושלים עוברת לידי נערה, פלומת שיער כהה מעל שפתה העליונה, מעלה בי את דמותי, מזכירה לי את עצמי ושפת אימה, מזיעה כשפת אימי. ברוך השם שעשני אישה, אישה. ברוך השם שעשני אישה, אישה. פלומת שיער כהה מעל שפתך העליונה, מעלה בי את דמותי, מזכירה לי את עצמי.
احكي معي وانا بفهمك احكي معي وانا بفهمك احكي معي وانا فهمتك احكي معي وانا بفهمك רוצות לנסות? קדימה. احكي معي وانا بفهمك احكي معي وانا فهمتك احكي معي وانا فهمتك يوفي احكي معي وانا بفهمك احكي معي وانا بفهمك احكي معي وانا بفهمك احكي معي وانا فهمتك احكي معي وانا بفهمك Yes, thank you. תודה רבה רבה. הגיע זמן התודות לפני שאנחנו ממשיכים לשיר האחרון. תודה רבה לשולה קשת ולבית אחותי ולפסטיבל ליבי במזרח, כמובן שאירחו אותנו. תודה רבה ליובל טובי, שותף לדרך, חבר אמיתי, מורה, חבר, שותף, איש שיח. איזה שיחות יש לנו בנסיעות רחוק. ותודה רבה לאימד דלל, שאנחנו עוד נראה אותו גם בהדרן כמובן. תודה רבה לאימד דלל, אנחנו עוד נודה לו שוב. אני רוצה להודות לגיא הסאונדמן ולאיש התאורה, והכי הכי הרבה בעולם היום אני רוצה להודות לנטלי מסיקה. קודם כל בואי אני רוצה להודות לנטלי, אחותי. בדיוק, אני בדיוק מדברת על זה. קודם כל אני רוצה להודות לך על זה שכתבת את הספר. זה חתיכת השראה, הספר הזה, באמת. ואני, כן, בבקשה. מי שאני צריכה באמת להודות לו, נמצאים פה דוקטור ציוויה טובי ופרופסור יוסף טובי, שהם אלה שאספו במשך שנים חומרים על חביבה, וברגע שאמרתי אולי אני אכתוב להם, אמרו לי עלינו, תתחילי, אנחנו כל מה שאת צריכה, וזה מדהים. הנה, בבקשה, תראי, קומו. זה לא פשוט בכלל היום להיות באקדמיה באמת ולאסוף. הבית שלהם זה מוזיאון לתולדות יהדות טוניסיה, והם עיתונים, ספרים, מוזיקה, הכל, והם פשוט נותנים מכל הלב הגדול שלהם, נותנים כל מי שרק מבקש. הם גרים ברחובות. מחר יש לכם תור ליד הבית של חובבי טוניסיה. אוקיי, יאללה. תן בראש. מה? כן. ותודה לאיילת המדהימה, זמרת מספר 1 של יהדות טוניסיה. איזה אלופה היא, איזה אלופה. אין דברים כאלה. קדימה.
תודה רבה. אנחנו היינו מטרוז. אני רוצה להזמין לשיר האחרון, להדרן, את עימאד דלאל, דה מאסטרו. עימאד? אני רוצה להזמין לבמה שוב את המאסטרו עימאד דלאל. יס! שמסיל שמוסים, אם היה לנו ספק אם עשינו אותו או לא. זה שיר, אפרופו אשר מזרחי, זה שיר שגיירו אותו, זה לחן ערבי מאוד מאוד עתיק, מסורתי, או עממי, לא מסורתי, עממי, שכתבו עליו פיוט יהודי, שיר אהבה להשם יתברך, במקור זה שיר אהבה, דואט אהבה, אהבה זו אהבה, זה לא משנה, כאילו, אהבה זה אהבה, אהבה זה טוב. אז, קדימה. شمس الشموسي يلا بينا نملى ونحلب لبن الجاموسي أسمر وحليوي عوج الطاقية وقال لي غني لي غنيوي قلت له بقلبي يا خلي أسمر يا حليوي قدم لي ورد وقال لي حلوي يا عروسي תודה רבה, תודה לשותפים על הבמה. עימאד, תודה, יובל, נטלי.